ירושלים יכלה בקלות להפוך להיות מוזיאון כזה, כי היא כל כך עתיקה ומיוחדת, וכאילו היה אפשר כזה לעלות אליה מדי פעם כדי להתרגש מהסיפור שלה. אבל יש משהו בזה שחיים פה פשוט חיים רגילים בירושלים, על כל המשתמע מהם, שבעיניי זה להיות ירושלמי, ולהגיד אני רוצה לחיות בתוך המקום העתיק הזה עם כל ההיסטוריה והסיפור והקדושה והכל, לחיות חיים רגילים, שבהם אני סתם הולך לאכול סושי או לראות משחק כדורגל או לראות הופעה של טיפס. ברוכים הבאים, כמעט שבת שלום, בוא, מוזמנים. שבת זה הכנה כפולה אצלי, מנטלית ופיזית. מנטלית כי קבלת שבת בדרך כלל אני מוביל תפילה או דורש בקבלת השבת בבית הכנסת. זה זמן להתכונן, לעיין בפרשת השבוע, ללמוד קצת את ה... לסדר את המחשבות, לקראת הדברים שאני אגיד, או להתכונן מוזיקלית לפיוטים שאני רוצה לשיר השבוע, לבקש לספר איתם סיפור. אז יום שישי זה זמן... מאוד מרכזי של התארגנות. אני לא, גם לכבודכם קצת תרגמתי לפני, זה בדרך כלל יותר מבוגן פה בשעות האלה. אני נריה רפאל כנפו, בן 30, ירושלים, ותלמיד חכם בקהילת ציון, ואני לומד להיות רב. בחרתי ללמוד רבנות כי אני מאמין שיש צורך במנהיגות רוחנית חדשה בישראל, שמשתדלת לחיות את הרצף הזה, בין החיים העכשוויים, מודרניים בישראל, בין החיים המסורתיים, ההלכתיים, היהודיים שירשנו, ואני מקווה ומאמין שבתפקיד שלי אני אוכל להיות הגשר הזה בין העולמות האלה. כלומר, לחיות חיים מחוברים. לחיות חיים מחוברים באופן הזה שחברי קהילה שיבקשו ממני את העצה או את המחשבה, יראו בי כאדם ששותף לחיים שלהם ולא מנותק, לא נמצא בספון בדלת אמות ולומד לעצמו תורה, אלא חי את החיים עצמם. ומתוך זה נותן מענה רוחני לחיים. אז המדפים כאן מלאים במזכרות שבעצם אספתי, בעיקר משפחתיות או ממרוקו. יש כאן תחנוכיה של סבא וסבתא שלי, זכרונם לברכה, וגם מזוזות מהבית שלהם, שעברו איתם ממרוקו והמשיכו איתם ללוד. בשנת 2015 צעד בירושלים מצעד הגאווה, במסגרת החגיגה הזאת של הקהילה הגאה, התפרץ אדם יהודי דתי, פרץ את שרשרת ההבטחה של מצעד הגאווה, הוציא סכין מהחליפה שלו ופשוט דקר נערה בשם שירה. שירה נפצעה אנושות מהדקירה הזאת ונפטרה מפצעיה כמה שעות לאחר מכן. ואני זוכר שאחרי הפיגוע הלכתי לבקר את המשפחה במסגרת התפקיד שלי אז כסגן יושב ראש צעירי הבית היהודי. כמין ביטוי שאומר שום רגע מהלימוד הזאת לא קשור לחיים היהודיים. והאמירה הזאת מסתבר שבעיניי הייתה כל כך ברורה מאליה, כל כך טבעית, מסתבר שהיא לא הייתה ברורה מאליה בעיני הרבה מאוד שותפים פוליטיים שלי באותו זמן, שהם אולי מתנגדים לאלימות, אבל הם עדיין חושבים שהיהדות אמורה להתנגש באיזשהו אופן עם מצעד הגאווה בירושלים. כלומר שאין, לא יכול להיות שהרגעים האלה ייפגשו. ואני חושב שההליכה לבית החולים לבקר משפחת בנקי הייתה מין אמירה קודם כל לעצמי, אבל גם לסביבה הפוליטית שלי, בלהגיד אתם טועים טעות מרה. אתם טועים אם אתם חושבים שיש גבול מסוים שבו אתם אומרים עד כאן החיים היהודיים שלי יכולים להכיל ומי כאן הם לא יכולים להכיל. לכן הרגע הזה ב-2015 אמרתי לעצמי יש כאן שבר מאוד גדול שנובע מתוך תפיסה בעיניי לא בריאה של יהדות שהיא לחדד אידיאולוגיה של יהדות נכונה. כלומר, הבנתי שהמלחמה שלי עכשיו היא לא על הזכות שלי לחיות חיים דתיים כמו שאני רוצה, אלא על הזכות של כל בן אדם במדינת ישראל לחיות חיים יהודיים כמו שהוא רוצה לחיות אותם. זה גם מוליד יחד עם זה מאבק שלם על דת ומדינה בישראל. אני הצטרפתי למאבק הזה באופן אישי. כלומר, עד כמה אנחנו מוכנים לתת לחוקים של היהדות להגביל את היומיום שלנו, את המרחב הציבורי שלנו. אחד המתכונים שאני הכי אוהב מהבית ואוהב להכין לשבת זה הדג המרוקאי, הדג החריף.
וכשזה יהיה מוכן אני אוסיף את הפפריקה, את הפטרוזיליה. אמרו לי מתארח אצל חבר שלמדתי בישיבה, בישיבה הגבוהה שבה למדתי תורה 7 שנים, מיד אחרי התפילה אני אלך אליו. ירושלים היא עיר שהיא, בניגוד למה שאנשים חושבים, היא לא קפואה. כי פשוט, לפעמים אנשים חושבים שבגלל העיצוב שלה והארכיטקטורה שלה, העיר כזאת שנטועה בעבר. אבל זו עיר שכל הזמן מתחדשת, שיש בה כל הזמן קהילות חדשות שחיות אחת לצד השנייה. אז כשעבדתי בתנועה הקונסרבטיבית, אז מנכ"ל התנועה, איזרס, סיפר לי על קהילה שקרובה למקום שבו אני גר, ומאוד המליץ לבקר בה. ובאמת, אני חושב שזה היה מהפעם הראשונה שהייתי שם, שישבתי בתפילה, שהרגשתי שלא צריך לוותר שם על שום זהות. אני חלק מקהילת ציון 3 שנים, קהילה ארץ ישראלית, שוויונית, בירושלים, בהובלתה של הרבה תמר אלעד אפלבאום. התחלתי כחבר קהילה, כמשתתף בתפילות, והתבקשתי להיות אחד משליחי הציבור, להצטרף להובלת התפילות בחלק מהשבתות. בסוף התפילה היא עבודת הלב, היא העבודה הפנימית של כל בן אדם על הלב שלו כדי להיפתח גם לאלוהים, אבל גם לסביבה שלו וגם אולי בעיקר לעצמו. ויהיה לנו טוב, טוב מטוב, טוב מאוד, זה מתחיל כבר בבוקר, בבוקר, כשאתה צוחקת אליי, תוך השינה. האמת ש... ממש בלילה שבו התחילו המאורעות, בערב יום ירושלים, היה אירוע גדול מאוד של קהילת ציון ביחד עם שותפים בין דתיים, שותפים מוסלמים ונוצרים, שעשינו אותו במגדל דוד. והיה איזשהו רגע שממש... פיזית התחילו המאומות בחוץ, בעיר העתיקה. שמענו את הרעש כאילו של, של הצרחות, של הצעקות, של פוליטיקאים שבאו להציס, ושוטרים שבאו להפריד, ונערים שהתלהבו מהרגע. ושמענו את הרעש בתוך מגדל דוד בלי להבין כל כך מהו, אבל כן ידעתי להגיד באותו רגע לעצמי שאני לא יודע כל כך מה קורה, אבל זה ההפך ממה שאנחנו עושים עכשיו. יושבים יהודים, נוצרים ומוסלמים, מתפללים ביחד ב3 שפות, 4 אפילו, ומקווים למשהו אחר, לאפשרות שבה כולנו חוגגים את ירושלים. בגלל שאנחנו חולקים את האהבה שלנו לירושלים, אז בעצם אנחנו יכולים גם לחלוק את האהבה בינינו, אחד לשני. בתוך הבלגן של הכעס והטראומה ממש שהתחילה להצטבר סביב היחסים בין יהודים לערבים, פתאום שמעו שייח מוסלמי מיפו שמדבר על זה שלאף אחד אין בעלות על ירושלים, שירושלים שייכת לאלוהים בכלל, ושאנחנו שייכים לירושלים ולא היא שייכת לנו. היה בזה משהו נורא נורא מנחם. הבחירה לגור בירושלים היא בחירה שיש בה גם אתגר מאוד מאוד גדול שאומר, אני הולך לנשוך שפתיים לא מעט פעמים כדי לחיות לצד אדם שהוא שונה ממני מאוד.